חסל, נתחיל בלחן של... סליחה, נגמור בלחן של שרת. אהרון לירון, יש לך לחן. על מה? חסל סידור פסח. יש אותו לחן. יש 15 לפחות בחדר הזה. 15? סתם. חלקכם אולי תכירו את הלחן של אהרון, זה לחן מסורתי כזה, נכון? מירושלים. כן, כן, בהחלט מסורתי. אבל ההמשך פה חסר. אביתר, נשמה הבאה בירושלים. אז אתה תשאיר. לא לדבר איתו. בכלל, ציונה. אוקיי. רבקה. סידור פסח כהלכתו, ככל משפטו ברוחתו, כאשר זכינו לסדר אותו, כאשר זכינו לסדר אותו, כן נזכה לעשותו, זכוכה שוכן מאוד יעקב מגיע על דחת מנה, קרל
חסר סידור פסח והיא הלכתו בכל משפטו וחוקתו חסר סידור פסח והיא הלכתו בכל משפטו וחוקתו כאשר זכינו לסדר אותו קיבוץ וסרמן. שטפו. זה מהבית שלי וזה לא מקיבוץ.